התכנסנו כאן היום כדי לחנוך את מסלול האופניים שנמצא כאן. אני חושב שזה יום חג לנו, אנחנו רואים את זה בכמות האנשים שהגיעו לכאן. אנחנו מדברים על אמצע היום, הגיעו לכאן הרבה בני נוער, תכף נראה אותם איך הם רוכבים, גם אני אצטרף אליהם, ואנחנו נעשה כאן חגיגה גדולה. מי שבנה את המתחם הזה זה זרים. אין ספק שבנו פה מתחם מאוד יפה, מאוד ייחודי. אני חייבת להגיד שנענו לכל בקשותיי וגחמותיי בעניין הפאמפטרק. הפאמפטרק עצמו בנוי מעולה. עוד קפיצת מדרגה בבניית הפאמפטרקים בארץ, גם מבחינת המיקום, הרמה, הגיוון שלו, ההקפה לא הכי ארוכה, אבל היא מאוד ממצה. יש בה טייבל, דאבל, סיבובים מעולים, וזהו, סך הכל כיף גדול, אפשר מאוד להשתפר פה. אני הולך לרכב, אתה מפריע לי. מה שעשינו במסלול הזה, בעצם תכננו פאמפטרק שהוא מתאים לקשת יותר רחבה של משתמשים מבחינת רמות וגילאים. המסלול הזה יכול להתאים גם לילד מתחיל שעוד לא ראה פאמפטרק בחייו, וגם לרוכבים מקצועיים יותר או אקסטרמיסטים יותר שרוצים לעשות תרגילים באוויר, לנסוע מהר מאוד. המסלול מאפשר את זה. הוספנו מספר אלמנטים חדשים שלא עשינו לפני זה בפאמפטרקים, דאבל, סטפ-אפ, טייבל, כל מיני אלמנטים שמאפשרים לרוכבים ברמה גבוהה למתוח את הגבולות עוד טיפה, והכל על אותו פאמפטרק בעצם. כחלק מתהליך התכנון אנחנו מאוד מאוד מקפידים בעזרים גם על גיאומטריית המסלול, גם על הזרימה שתהיה לרוכב כשהוא ירכב על המסלול, וכל זה ללא פשרות על איכות החומרים, איכות הביצוע. ואפשר לראות בפאמפטרק כאן של אריאל שהביצוע הוא ממש יצא כמו שתכננו, ברמה גבוהה. ניתן לראות את זה ברכיבה של כל הרוכבים.